בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים היום בעזרת השם קצת הכנה לפורים, כדי שנבוא מוכנים. היום התחיל הצום, צום של תענית אסתר, ולאחר התענית תהיה בערב היום קריאת מגילה, וגם למחרת בבוקר. יש עוד מצוות חשובות ביום הזה, ביום הפורים, כמו מתנות לאביונים, משלוח מנות איש לרעהו, קריאת מגילה כמו שאמרנו, ומשתה ושמחה, שהיא נקראת סעודת פורים. המצוות האלה מצוות חשובות, ואנחנו רוצים קצת לדבר על עניין הפורים ולראות איך אנחנו מכינים את עצמנו. ראשית אנחנו מתחילים בתענית, והתענית הזו היא תענית שהיא קצת שונה מהתעניות האחרות, מכיוון שבכל התעניות האחרות, אומרת הגמרא, שואלים המפרשים, איך יכול להיות שעושים צום בצורה כזאת? הרי צום בערב חג הוא אסור. ולמה עושים צום? יש הרבה פירושים, אבל אחד הפירושים, שהצום הזה הוא לא צום, הוא לא תענית של דבר רע שקרה. זה לא בגלל שקרה איזשהו דבר נורא, להפך הייתה פה שמחה גדולה. אלא התענית היא, מכיוון שהתענית היא תענית של תיקון, תענית של הכנה לקראת דבר גדול, אז היות ואנחנו כבר רואים שפורים מתקרב, אז התענית היא דווקא לדבר גדול. יש עוד פירושים ש... גם בשולחן ארוך מביא זה, רבי חיים קארו, מביא שהתענית היא בגלל שביום הפורים אנחנו אוכלים ושותים ושמחים ושותים יין, אפילו קצת לשוחרה, למרות שלגמרי לשוחרה אסור, אבל קצת מתבשמים היטב. אז כל הביסום הזה ודאי שעלול להיות חטא, אז אנחנו צמים מראש על החטא, מקדימים תרופה למכה. אז בשביל זה אומרים גם בעצום. אבל עיקר מהו הצום, מבחינת פנימיות התורה, על זה כתוב שפורים נקרא על שם יום הכיפורים. אנחנו בעצם רוצים להקדים את יום הכיפורים, שנקרא מבחינת מנעולה, על יום הפורים. וכך כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון כף א', פורים נקראת על שם יום הכיפורים, שעתידים להתענג בו, ולשונות אותו מעינוי, לעונג. ומה שהיא שכינה אסור בה נעילת, אסור בו נעילת הסנדל. באותו זמן נאמר בה, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. משפט יפה. מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. ועונג ושמחה וכמה טובות מזומנות אליה, וזה יהיה בזמן הגאולה במהרה. כך כתוב בעוד תף יוד ב' בתיקוני הזוהר. פורים, למדנו שהוא על שם יום הכיפורים. פורים כפורים, ככה זה יום הכיפורים. יש אור של סליחה, מכילה וכפרה, שעתידים בסליחה וכפרה הזאת, שזה כנגד התענית, להתענג ביום הכיפורים. אנחנו לא יכולים לעשות תענית ואוכל ביום אחד, אבל יום הכיפורים ופורים צריך לבוא ביחד. אנחנו לא יודעים לעשות את זה ביחד, היינו צריכים לעשות באותו יום בפורים, היינו צריכים לעשות גם תענית וגם סעודה. אנחנו לא יודעים איך זה הולך יחד אצלנו. אבל צריך ללכת יחד. לעתיד לבוא נראה שזה ביחד קורה. גם צום וגם תענית. או גם יראה וגם אהבה, גם מניעה וגם חופש מוחלט. זה אנחנו נוכל לראות רק בגמר תיקון. התענית הוא כמו הדחייה של האור, כמו הצמצום שאנחנו עושים, שנקרא מנעולה, נעילת השערים. נעילת השערים, שזה נקרא נעליים, היא נועדה כדי לקבל את אור החסדים. אור החסדים
באמצעות העינויים שנוהגים ביום הכיפורים, או כנגד העינויים של יום הכיפורים, אנחנו מתענים עכשיו בתענית אסתר. אנחנו בעצם אומרים, אנחנו רוצים להלביש את אסתר. אסתר היא בחינת שושנה, שלמדנו אסתר בגימטריה שושנה. אנחנו רוצים ששושנת יעקב תהיה בבחינת הצהלה ושמחה. דיינו שהאור הזה יקבל, השושנה הזאת יקבל את האור השלם של התיקון, שתקבל את הטבת הבורא, אבל צריכה לעבור תיקונים. והתיקונים מתחילים בזה שהיא בקטנות, היא מבחינת הדסה, ומרדכי אומן את הדסה, ואז היא נהיית גדולה, היא באה בית המלך ונהיית גדולה, ורוצים לתת לה אור, אבל היא צריכה לעשות תיקונים, אם לא יהיה לה חסדים, אם לא יהיה צום של יום הכיפורים, אי אפשר לתת לה את האור הגדול. ולכן, כמו שהיה בעשרת ימי תשובה, מראש השנה עד יום הכיפורים, שהאור הלך והרצון הלך וגדל, וההשתוקות הלכה וגדלה, עכשיו צריך לעשות צום. על מה לעשות צום? על ההשתוקקות הזאת. כי צריך להיות לנו יום הכיפורים ופורים. איך יהיה לנו יום הכיפורים ופורים אם לא נימנע מקבלת האור כמו שרצה ממוכן? מי היה ממוכן במגילה? מי היה ממוכן? המן. יפה מאוד. על שם מה הוא נקרא ממוכן? שהוא היה כבר מוכן. לכן הוא נקרא ממוכן, כמו עשיו הרשע, שהיה עשוי, דהיינו הרצון לקבל, הוא כבר עשוי. הטבע של האדם, לרצות ליהנות, כבר עשוי. לא צריך לעשות כלום כדי שאדם יימשך בכוח המשיכה שלו לארץ. יש כוח המשיכה שמסה גדולה, רצון לקבל גדול וצפוף, והוא צפוף בתוך עצמו, בתוך מצרים שבו, הוא מושך את האור אליו, כמו חור שחור, שהכל מושך אליו. אז המציאות הזאת היא כבר עשויה. ככה זה הטבע. אבל אם אתה רוצה ללכת למעלה מהטבע, אתה צריך ללכת מעל עשיו, מעל ממוכן. צריך לקנות ממנו את הבכורה. צריך לקנות ממנו את הכוח. המלכות צריכה לעשות מנעולה. מה זה מנעולה? זה נקרא מה יפו פעמייך בנעלים. פעמייך. על מי מדברים? על בת הנדיב. הנדיב הוא הבורא יתברך. מי הבת של הבורא? הבורא ברא את הרצון לקבל. הוא ברא לנו את אסתר. הוא נתן לנו אותה בהתחלה בבחינת הדסה, או בבחינת ושתי. אז השאלה היא שיש פה מלחמה. ממוכן הרשע רואה שברצון לקבל, ושתי לא רצה לבוא לפני המלך. איך הוא רצה שהיא תבוא לפני המלך? אותו רשע. אומר אותו רשע, אני רוצה, מבקש, שתבוא בכתר מלכות, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה, כי טובת מראי. מה הוא אומר? המלך אחשוורוש, הגאוותן, שהוא חש שהוא ראש, ככה אדם חש, אני ראש בעולם. מה שאני רוצה ככה צריך להיות, כי בא לי, כי מתחשק לי, כי אני רוצה. והוא רוצה להראות את היופי של הרצון הגדול הזה לפני כולם, תראו את התאווה הגדולה שלי. התאווה שלי היא התאווה הגדולה ביותר בעולם. ואת זה הוא רוצה להראות לכולם. אבל מה קורה? צומחת לה קרן על האף. קרן לא על האף, זה קרן על האף. קרן על המצח. מה זה קרן על המצח? קרן זה בחינת מלכות. מי שלמד בצמצום ב', אז יש, נקרא שמלכות עלתה לבחינת מצח, זה נהיה צמצום ב' מבחינת שורש. ככה היה תיקון מיוחד בעולם הצילות, שלא התקבל האור הגדול. שלא יכול להתקבל. אז ושתי, שזה מלשון ושת, תו ותת מתחלפים. ווושת זה המקום של הרצון לקבל כלי האכילה, בשונה מהקנה, שהוא כלי השפעה. אז הוושתי הזאת, ותימהן, המלכה ושתי לבוא בדבר המלך. למה תימהן? כי אי אפשר באמת לקבל את האור ועל מנת לקבל. אי אפשר לקבל רק ברצון הפרטי שלך. אתה מנסה לקבל ברצון הפרטי שלך, ופתאום יש מלמעלה איזשהו מיון. כי הוא בא, כשבן אדם אומר, עכשיו אני רוצה להשתמש בכל ההשתוקות הגדולה שלי. אני אראה לכולם כמה ההשתוקות שלי הכי גדולה שיש לה, ואדם נכנס לדיכאון. פתאום הרצון הזה לא עובד לו. כמה שאדם מתקדם, והבורא נותן לו, נותן לו יופי מאוד גדול. אתה רוצה לאכול כך, תאכל כמה שאתה רוצה.
משמין לא יכול לזוז. כך כסף כמה שאתה רוצה. יש לו כסף, אין לו טעם יותר בחיים. משתי לא בא. מה אומר ממוכן? ממוכן, המן הרשע אומר, טוב, ליהנות צריך. בוא נחפש תענוג אחר. בוא נחפש תענוג בלהשפיע. בוא נחפש משהו אחר. ניתן לראותה הטובה ממנה. מי זה ראותה? אז יש פה תיקון גדול מאוד. זה מבחינת מנולה, דהיינו. זה, יש שתי סוגי אהבה בעולם. שיש אהבת דוד, יש יותר, אבל אלה שתיים העיקריות. כמו שלמדנו בהסתכלות פנימית וחלקיות בתלמוד עשר ספירות. יש את בחינת אהבת דודים ויש אהבת רעים. אהבת דודים זה אהבה שנובעת מהשתוקקות. אהבת רעים היא אהבה שנובעת מאיזושהי אחווה כמו בית רעים שלא מתפרדים זה מזה. ממה נובעת אהבת רעים? מהתמסרות, שהיא התמסרות שלמה. המושג ראות זה המושג שיש תיקון מיוחד בעולם הצילות שהיראה קודמת לאהבה. שאם אין את הנעילה הזאת כמו ביום הכיפורים, אז אי אפשר להגיע לאהבה של פורים. לכן היה צריך להקדים את הנעילה הזאת, ואז הפעימות, מה יפו פעמייך, זה נקרא פעימות הלב של האדם, דהיינו האהבה של אהבת דודים, היא בזכות הנעילה הזאת, בזכות הצום הזה. לכן על בת הנדיב בפורים נאמר, פעמיה של המלכות הן פעימות ליבה, שזה מבחינת אהבה. למה? כי היא באה בנעלים. נעלים הכוונה היא שהיא מוכנה לנעול את שערי החוכמה. בכל זאת היא יפה. אומרת, רגע, איך יכול להיות? מה, היופי הוא לא כמו ושתי? היופי הוא לא בזה שהיא משתוקקת, אומר לא. ושתי כל כולה קיבלה, התמלאה בצרת. על מה יש צרת? מה עושים כשיש למישהו צרת? מוציאים אותו מהמחנה, המלכות הזאת לא יכולה, לא יכולה לבוא בקהל השם. אי אפשר להביא את המלכות הזאת. אי אפשר להביא את ההשתוקקות הגדולה של האדם ולומר, זה יפעל באדם. זה לא עובד כך. אז מי יקבל את האור הגדול הזה? איך אפשר לתת את האור הגדול הזה? אז צריך לתת את זה לראותה. בכל זאת, למרות שאסתר באה, שהיא נקראת בת נדיב, אבל בנעלים. אם בת הנדיב, ההשתוקקות הגדולה הזאת באה, אז הפעימות הלב שלה יכולות להיות נפלאות. א', שהיא יודעת שהיא בת נדיב, שהיא יודעת שהמלכות הזאת באה מהעליון, לא ממנה. זה לא שייך לי הרצון שלי. אני הבת, הרצון ההשתוקקות, אבל של הנדיב, של הבורא יתברך, או של ג' האמונות שנקראים נדיבים גם. שזה אברהם יצחק ויעקב. אז מה יפו פעמייך? בת נדיב. אבל איך? רק פעמייך? לא. בנעלים. אם את עושה את הצום, אם יש לך את הכוח לדחות את ההשתוקקות, אז פעימות הלב שלכם יפות. לכן רואים הבדל במצב המלכות בין יום הכיפורים לפורים. יום הכיפורים זה רק מניעה של ושתי. יום הפורים זה שושנת יעקב, צהלה ושמחה. למה? כי נתן את המלכות לראותה הטובה ממנה. מי ראותה הטובה ממנה? אם אתה מוכן לתת את המלכות למחויבות השלמה שלך, ללא תנאי. רק אז אפשר שהפעמים, פעימות הלב, האהבה תהיה אהבה אמיתית. אם אין לך את ההתמסרות הזאת המלאה, אז אתה לא יכול להיות מבחינת פעמייך בת נדיב. כן, בבקשה. איך בכלל יכולה ושתי לסרב
למלך, והאם זה משהו שהוא מכוון או שהיא אנוסה לזה? כן, התשובה היא שניתן לאדם, מי זו ושתי, זה הרצון לקבל לעצמו, הרצון לקבל הגדול של האדם מבחינת האכילה, שזה נקרא ושתי. היא מסרבת. איך היא יכולה לסרב, הוא שואל. זה כמו שהרצון לקבל כשמגיע אל הבור, אומר אני לא רוצה לקבל את האור, אני עושה לעצמי צמצום. איך הוא יכול לעשות צמצום? הבורא רוצה לתת לנברא את האור ואומר אני לא אקבל? איך יכול להיות? ניתן כוח מיוחד לאדם שיכול להימנע מלקבל. להימנע מלקבל ולעשות על עצמו צמצום. ההרגשה, אני לא יכול למנוע את הרצון, היא לא נכונה. אני יכול למנוע. אז מה, הבורא רוצה שאני אקבל את התענוג? כך שואל הנחש גם. שואל, איך אפשר? הבורא רוצה שתקבלו, הוא רוצה שתוכלו את הצדת. הרי למה הוא שם תענוגות בעולם לא כדי ליהנות? יש הצדת מלא, הצדת פזורים. אדם ולחיצה על כפתור של האינטרנט נכנס להצדת. אבל לא, אל תוכל מההצדת הזה. הוא אומר, אבל למה זה מצוי פה בעולם? אם זה מצוי בעולם, זה לא כדי שאני אהנה מזה? אומרים לו, לא. זה כדי שתוכל לנעול נעליים. אתה צריך את הנעלים. מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב? אם אתה לא יודע לעשות את העצירה, את ההתנגדות לקבלה האוטומטית, אז פעימות הלב שלך הן פעימות לב לא נכונות ולא ראויות. כן, ישראל. מה ההבדל בין ושתי לאמן? למה צריך את שניהם? אמנו מצד הזכר, מצד עשיו, והיא מצד הנקבה, מצד הרצון לקבל. שתמיד יש גם מבחינת הזכר שזה יותר התכנון והידע איך לקבל, ושזה קצת המלכות של הסתרה אחר, כמו שבתומה, יש את סם הרשע והנחש. היא כנגד הנחש, והוא כנגד סם הרשע. כמו עשיו. לפי מה שאני מבין מהרב, ושתי עשתה דבר נכון, שהיא לא... היא לא יכלה, היא רצתה לבוא. ושתי רצתה לבוא, אבל מה אתה עושה שגדלה קרן על המצח או זנב נהיה לה, והיא תבוא ותראה את כל כולה, את כל גופה מכוסה בצרת? איך הוא רצה שהיא תבוא בכתר מלכות, בלי לבושים, עירומה? מה זה כוונה עירומה? עירומה מלבושי אור חוזר. בלי אור חוזר, רק המלכות לכשעצמה. רק הכתר, השלטון, יהיה על ההשתוקקות. היא אמרה, האני שלי הוא לפי המגדר שלי. היא עשתה מצד הגאווה, עשו שם משתי הגאווה. כל אחד אמר, אני גאה במגדר שלי, בהשתוקקות שלי. ההשתוקקות שלי היא הקובעת מי אני, אבל זה לא ראוי כך. ואנחנו רואים שמצד האמת גדלה לאנשים האלה קרן או זנב או צרעת, שצרעת זה מוציא שם רע לבורא, והבורא נתן את הרצון לקבל הזה, לכן אני משתמש, לא, הבורא לא נתן לך רצון לקבל לעצמך, הבורא נתן לך רצון לקבל במנת להשפיע, זה הצורה שבה אתה תופס אותו לך התחילה, אז זה שזה הדבר הראשון שנתפס, אל תגיד שזה יפה, את זה אתה רוצה להראות, את היופי הזה, אתה רוצה, ותימן ושתי לבוא בדבר המלך, אשר ביד הסריסים. איזה מלך? אתה נותן לי רצון לקבל גדול כזה, ואתה מסרס אותו? אתה נותן לי השתוקות עצומה גדולה כזאת, כשאני בא לקבל הרצון הגדול, אני נכנס לרקנות מאוד גדולה. אני רוצה לאכול, אני אוכל, אני נכנס לרקנות. אני רוצה תענוג חיצוני, אבל למי נתת אותו? ביד הסריסים? סריס זה אחד ש... סירסו אותו מהיכולת שלו להשתמש ברצון לקבל הגדול. למה לא נתת את ושתי ביד המלכים שלי הביאו אותה? למה ביד הסריסים? מכיוון שאתה רואה שאי אפשר להשתמש ברצון הגדול הזה. ואז ושתי מסרבת, כי באמת אתה רוצה שתבוא בכתר מלכות בלי לבושים שלא חוזר. עיגולים לא יכולים לקבל את האור, יש את חוק השלילה. חוק השלילה אומר שאי אפשר לקבל את האור בעל מנת לקבל. ודווקא חברים שלמדו כבר את הפתיחה, את האותיות הראשונות, אז מבינים
אי אפשר לקבל את האור באופן הזה. כן, חברים, אפשר שאלות. מה השאלה? אני לא רואה, רגע. כן. הבורא לא נתן לנו רצון לקבל באמנת לקבל? לא, הבורא נתן לנו רצון לקבל באמנת להשפיע. רצון לקבל באמנת להשפיע זה הזהות הראשונה שלנו. כך היה במחשבת הבריאה. הגילוי הראשון שלו אלינו הוא באמנת לקבל. ולכן זה רק הגילוי שלנו אותו כרצון לקבל. אבל באמת הבורא ברא את הרצון לקבל בעל מנת להשפיע. ולכן, כשהוא מתגלה לנו כרצון לקבל, כמו שאנחנו רואים קודם כל את גופו של האדם, קודם רואים את העולם. אבל אם רואים קודם את העולם, זה לא אומר שהעולם הוא חיצוני. אם אני רואה את חיצוניות החבר שלי, זה לא אומר שאת זה אני צריך לרכוש. שואל חנן, מה חשיבותה של... מה החשיבות של עבודה בהסתר? העבודה בהסתר היא נועדה לכך שהאדם יהיה בתמימות, שיהיה תמים עם השם אלוקיך. ואם אדם לא עובד בהסתר אלא רק בגילוי, הוא עלול לעבוד כי אנשים רואים ורוצים שהוא יעבוד. אבל מה עם העבודה שאתה צריך לעשות בגלל שאתה צריך לעבוד? בגלל שאתה צריך לעשות את העבודה? האם אתה מספיק אותנטי? האם אתה מספיק... אדם אמיתי וחזק כדי לעשות את העבודה מצדך. אז אנחנו רואים את ההתרחשות במגילה ואומרים לנו שעונג ושמחה גדול יהיה לנו אם אנחנו נסכים לתהליך הזה. מה התהליך? התהליך שאנחנו צריכים לעשות זה לשים את הבת נדיב בנהלים, לצום בי' ג' להסכים שמרדכי ישלוט. אם מרדכי, שזה נקרא מיר הדחיה, האור שנובע מהנעלים, האור שנובע מנעילת הסנדל. היות ואנחנו מקבלים את הכוח הזה של נעילת הסנדל, שאנחנו מוכנים לעצור ולא להתנהג כמו אמן, או כמו ושתי, אלא אנחנו מתעקשים כמו מרדכי, ומרדכי מה הוא אומר? מרדכי לא קורע ולא משתחווה. אז מסופר, כולם מכירים את הסיפור של המלחמה, שבמלחמה היו שני שרים. שני שרים היו למלך אחשוורוש, היה מרדכי והמן הרשע. ונתן לשניהם ללכת ולעשות מלחמה. אז היו הולכים, לוקחים את כל הציוד, נוסעים עם הסוסים, לא אפשר לחזור עם איזשהו מטוס ולחזור מהר, היו לוקחים את כל הציוד איתם, ולקחו אוכל ושתייה, וכל מה שנצרח לגדוד שלהם, כל אחד הלך עם גדוד שונה. והגדוד של המן הרשע, אכלו ושתו ושמחו ועשו מסיבות כל ערב, מהר מאוד נגמר להם כל... כל התצרוכת שלהם, נגמר עליהם כל מה שהיה להם. בא למרדכי, אומר לו, אפשר לקבל קצת? מה אמר לו מרדכי? מרדכי היה אחד שלא לא מעניין אותו אם הוא מרצה אחרים או לא. אומר לו, אפשר לקבל? אמר לו, לא. אומר, למה? מה, אתה לא חבר? אני חבר טוב, בגלל זה אני לא נותן לך. אתה רוצה? אומר לו, כן, אני רוצה, אני אתן לך, אבל תשלם. אומר, מה לשלם? אומר לו, אותך. אתה מוכן לתת את עצמך להיות עבד שלי? כמו שיעקב אמר לעשו, הרי מי זה אמר לנו אמן? כמו ממוכן, כמו עשו, שהוא כבר מוכן, כמו עשו, שהוא כבר עשוי. אמר לו, אתה רוצה שאני אתן לך תהיה עבד שלי. תרשום לי על העקב שאתה עבד שלי. וכל פעם כשהיה בא להשתחוות, היה מראה לו את העקב.
כל פעם שהמן היה עובר אליו, לידו היה מסתובב, מראה לו את העקב. הוא אומר, אתה העבד שלי. וזה היה מעלה את חמתו מאוד. אבל צריכים להבין את הרעיון בסיפור. וכמה בני אדם מתרגזים על אנשי אמת. למה בני אדם מתרגזים על אנשי אמת? למה המן מתרגז ממרדכי שהוא איש אמת? מכיוון שמרדכי אומר לו את האמת, כל התאווה, כל הרצונות שלך, הם עבד לקדושה. ואז שאומרים לבן אדם, תשמור שבת, תלכי בצניעות, תלך בצניעות, אל תישן בלילה, תלמד תורה. ושביל מה כל זה? למה אתה רוצה לקחת לי את התאוות שלי? אני רוצה שהתאווה תשלוט. על זה יש רוגז גדול מאוד. יש רוגז גדול, אנשים בורחים מהמערכה, כי רוצים לקחת להם את התאווה שלהם. וזה מאוד משגע אותם. מההתחלה הם מוכנים, הם מתנדבים אפילו. אבל ברגע שזה קצת לוחץ עליהם, לא רוצים לאבד את תאוותם. אז מה הם אומרים? אני רוצה להרוג את מרדכי. ואת כל עם מרדכי. לא רק את מרדכי. ואת כל עמו. למה? כי הם רוצים לומר שהתאווה היא לא תאווה אמיתית. הם מתנגדים למצעדי הגאווה. בגלל שהם מתנגדים לכך שכל אחד יחיה רק את תאוותו, בגלל שהם מתנגדים לזה, צריכים לזרוק אותם מהעולם, צריכים להרוג אותם. אסור, הם מפריעים לנו. הרי מה התורה של המן הרשע? שמור לי תאוותי ושמור לך תאוותך. ואם התאווה שלי קשורה לכך שהתאווה שלך מפריעה לי, אז אני אוכל אותך כמו הדגים בים, זה לא בעיה להמן. כל הזמן שזה מסתדר להם, אז כל אחד שומר על תאוותו, אבל הם האנשים היותר מתרגזים בעולם. מה? אכזרים. הם מאוד אכזרים, נכון? מנומסים מבחוץ ואכזרים מאוד מאוד מבפנים, כל מי שהולך עם תאוותו. ולכן יש פה איזושהי מלחמה בין מרדכי, כמו בין יעקב לעשיו, ככה המלחמה הייתה בין מרדכי לאמן, ככה המלחמה של כל אחד ואחד מאיתנו, בין זה שהוא מוכן ללכת בדרך של מרדכי, שמרדכי נקרא מירה דחיה, אור זך, אור חסדים. על מה בא אור החסדים הזה? רק על הרצון להשפיע. מכיוון שהוא נתן את האור לרעותה הטובה ממנה. מי רעותה הטובה ממנה? היא בחינת הדסה. שהיא בחינת האמונה על שם ג' ההדסים, שם כנגד אברהם, יצחק ויעקב, היה אומן, מלמד אמונה את הדסה. ואז היא גדלה להיות אסתר. אז אפשר כבר להשתמש ברצון הגדול. שאסתר זה כמו זיווג דנשיקין שמוזכר בזוהר הקדוש, בתלמוד ספירות, בכתבי ארי. מה זה זיווג דנשיקין? זיווג שמעורר את ההשתוקקות. זה עוד לא זיווג די יסודות שהוא זיווג גופני, זה זיווג רוחני. זיווג רוחני שמעורר את ההשתוקקות. זה כמו שהאור מקיף של התורה, הוא מעורר את האדם לרצות יותר ולהשתוקק יותר. זה צריך לשחרר מאוד את האדם לרצות, אבל הכל במסגרת הקדושה. מעורר אותו לרצות את אסתר, אבל זה פחד פחדים, כי זה התפקיד של אסתר, להשתוקק. אבל מותר להשתוקק כמו ביום הכיפורים. היכולת לעבור מאסתר לשושנת יעקב צהלה ושמחה, היא מאוד תלויה בתחלת מרדכי. אם אין את המלכות של מרדכי, שזה אור החסדים, שבנה אמונה, שהלך ביראה, אז אסור לקבל את החוכמה. אז שואלים, מישהו פה רוצה לשאול? כן, הבנות שואלות,
מדוע בעקב, מה מסמל העקב? שואלת מיכל. כפי שכתוב, שיעקב חזר לפחים קטנים, זה מצוות שאדם דש בעקביו. דש בעקביו, הכוונה היא שזה מצוות האמונה. כמו יעקב היעקבני זה פעמיים. דיינו, שהוא הולך אחרי מצוות האמונה שהיא קטנה בעיני האדם. פחים קטנים, שהיא קטנה בעיני האדם. הוא, כשהוא מבין, הוא אומר, עכשיו אני מבין למה צריך לעשות את זה. יש לי ידע למה צריך לעשות את זה. אז את מצוות הידיעה הוא מאוד מעריך, אבל את מצוות האמונה הוא לא מעריך. ועל זה חזר, חזר על מצוות האמונה. וזה נקרא שהוא כתב לו על העקב. מה כתב לו על העקב? כמו התיקון של, של ג' קווים, שהשמאל מסכים להתכופף ולומר אני עבד של הימין. דהיינו השכל החקרני, שזה קו השמאל. הוא אומר, צריך חקירה בעולם. כמו שמרדכי אמר לו בשדה הקרב, צריך אותך, אמן, אבל מתנאי. שהשמאל, כל החקירה, היא לא חקירה לראות אם, אם האמונה היא נכונה או לא נכונה. היא חקירה רק כדי להגדיל את האמונה. אין יותר שאלה אם לעשות או לא לעשות. כל החקירה היא רק איך להביא את עצמי שאני אוכל לעשות. איך אני אוכל את עצמי, איך אני אביא את עצמי שאני אוכל להאמין. כי אם למשל, התורה אומרת לי, אתה צריך לעשות קוקו ריקו. אני יש לי שכל אני. אני רוצה לבדוק אם זה נכון לעשות קוקו ריקו. אומרים לו, את השכל הזה תזרוק לפח. את השכל הזה אם צריך לעשות קוקו ריקו. או לא צריך לעשות קוקו ריקו, זה לא צריך בשביל זה שכל. השכל לא ממציא את הרצון. השכל לא ממציא את הדרך. התפקיד של השכל, אומר בעל הסולם, הוא כמו מיקרוסקופ. המיקרוסקופ לא מייצר את מה שמסתכלים עליו, אלא רק מגדיל אותו. האמונה היא אותו דבר שאנחנו צריכים להסתכל עליו. אנחנו מאמינים בהשם, מאמינים בתורה, מאמינים בדרך בעל הסולם, מאמינים בדרך בעל שם טוב. אנחנו מסתכלים דרך המיקרוסקופ, דרך השכל, איך להגדיל את הידיעות האלה, איך להגדיל את האמונה. ואז הדעת הופכת להיות דעת אמיתית. לכן, כשאנחנו מסתכלים בדרך של מרדכי, אז דרך מרדכי גורמת לנו שאנחנו רושמים על העקב כל השמאל, כל החקירה, כל השכל, כל הכישרונות, כל הכסף והזהב, הכל בא לטובת הגדלת האמונה. אמנם, בהתחלה מגדילים את המן. אבל מרדכי יודע, אני עוד על השאלות, מדוע בעקב ענינו? נכון? כן, יופי. מה זה? אני לא מבין את השאלה. מדוע ושתי נידונה למוות? היא בסך הכל לא מילה את אהבתו הגשמית. זה רע? בטח. זה רע מאוד. למה זה רע? מה זה כוונה שהיא מתה? שכמו שהייתה שבירת הכלים, אי אפשר להשתמש ברצון לקבל לעצמו שרשעים בחייהם נקראים מתים. מי שרוצה להשתמש ברצון לקבל הגדול לעצמו, הוא בא ומנסה ורואה שהוא מסורס. הוא לא באמת יכול. הוא יכול לקפוץ מהחלון ולהגיד אני ציפור ולהתרסק. אבל כשהוא בא להשתמש ברצון, בתאווה האישית שלו, רק ברצון של מצרים שלו, ברצון הצר של הנוחיות שלו, הוא לכאורה מקבל. ואחר כך נכנס לדיכאון או לכעסים או לייאוש או לעצבות או לבדידות. הוא אומר, למה עשיתי לעצמי את זה? ועוד פעם מגרד בפצע. ועוד פעם הולך לאותו מקום. למה לאדם? זה מספרת לנו מגילה, שהוושתי הזאת היא מתה. מתה הכוונה היא שהרשעים בחייהם נקראים מתים, שנעשה עליה צמצום שאי אפשר לקבל באור. זה נקרא שהיא מתה. אומרת רונה, קשה לי להימנע מהנפש הבהמית שלי. מלעשות השוואה בעקבות דבריך האחרונים עם מה שקורה בימינו אנו. קשה לה להימנע מהנפש הבהמית, מלעשות השוואה בעקבות דבריך האחרונים עם מה שקורה בימים אלו. אני אסביר כבוד הרב, הכוונה שלי לשנאה ש...
לשנאה של הדתיים, לאו דווקא מבחינה פוליטית. פשוט יש שנאה תהומית, וגם ראיתי בטלוויזיה, אתם הדתיים, אתם רוצים, אתם בונים איתנו ולא נותנים לנו, וזה השנאה שיש לה הנחת תפילין וכל הדברים האלה. השנאה של הדת התהומית, התהומית הזאת, לא מבחינה, לא דווקא מבחינה פוליטית. אנשים אחים אנחנו, הם אוהבים אותנו, הם רק לא יודעים להביע את האהבה שלהם. מה את חושבת, שהם שונאים אותנו? הם אוהבים אותנו. הם לא שונאים אותנו. רגע, עכשיו, רונה, עכשיו תורי. הם אוהבים אותנו, הם לא שונאים אותנו, רק הם לא יודעים להביע את אהבתם. כמו ילד שמושך לחבר שלו בחיידר בפאות, או זה הנוסח החרדי, כן? שמושך לו בפאות בשביל להגיד לו שהוא אוהב אותו, אז זה שהוא מושך לו בפאות או זה שהוא מפריע, זה לא אומר שהם מפריעים בגלל שהם לא אוהבים אותנו, הם לא יודעים להביע את אהבתם. זה נכון, יש אנשים שרוצים ללכת לכיוון של התאווה האישית שלהם, וזה מפריע להם, אבל זה גם יכול לסדר את כל מי שחושב שיכול גם לחיות רק את אהבתו. לא אלה צודקים ולא אלה צודקים, לא צריכים להתרשם לא מזה ולא מזה. כל מי שרוצה השתלטות כוחנית בלתי נשלטת, אז מעוררים אותו גם מהצד השני שאומרים לו, זה לא אפשרי גם ככה. זה לא יכול לבוא לא בדרך, שלא הולכים בדרך פנימיות התורה. דרך פנימיות התורה היא זו שצריכה לסדר את העניין, ולא דברים אחרים. לכן לא להתרשם, זה לא כל כך נוגע לנו כל המלחמות האלה בחוץ של האנשים האלה. אתם תלמדו פנימיות התורה, אותה תפיצו בעולם, הנקודה הפנימית היא באה לתקן. זה לא משנה עכשיו אם יהיה משפט כזה, אם יהיה חוק כזה, חוק ההתגברות או חוק ההתמרמרות, כל החוקים האלה הם לא שייכים לנו. זה לא מעניין אותנו בכלל אם יהיה חוק כזה או יהיה חוק אחר. אם ימכרו את הכוסות פלסטיק בחמישה שקלים או בשבעה שקלים. זה לא מעניין אותנו כל הדברים האלה. אותנו מעניין דבר אחר, הם משחקים במגרש המשחקים לא שלנו. משחק המשחקים שלנו, האם אנחנו רוצים לפעול את הנקודה הרוחנית, הפנימית או לא. כל השאר, זה לא מעניין. לא מעניין, זה הכל משחק של ילדים קטנים, זה כמו משחקים בגולות. אם באמת הגולות, הם יקבלו גולות חרסיות או, או גולות מבריקות. מה אכפת לנו עכשיו גולות? מה זה משנה מה הם עושים? זה הנקודה הגשמית הזאת מעניינת אותנו? אם עכשיו יעשו חוק כזה או חוק אחר, לא להתרשם מזה, לא לחיות את זה, לא להקשיב לזה, זה לא ענייננו. אפשר לתכל זה 5%, 10%, זה לא מה שיפריע לנו בחיים. יפריע לנו כשמישהו אחר היה בשלטון ללמוד בלילה תורה, להגדיל את פנימיות התורה בעולם, אבל בסופו של דבר, חוכמת הקבלה והתפשטות, פנימיות התורה היא זו שמשפיעה בעולם. מה הטעם בשתייה עד דלא ידע? הטעם בשתייה עד דלא ידע זה כדי שאדם יבטל, ילמד לבטל את דעתו. השתייה זה לא אומר שצריך להשתכר, אבל זה כן אומר שאדם צריך קצת להוריד מהאגו שלו, מהמקום שלו שהוא כל כך צפוף ופוחד לקבל זהות אחרת משל עצמו. אדם כל כך תפוס בזהות שאולה שלו, שלא יודע להחליף את זהותו שלו לזהות אמיתית. כי היכולת שלו לאדם לעבור מזהות שנחשבת בעיני העולם, כזהות שככה מכירים אותו. הוא צריך להיות מוכן להשיל קצת מהקליפות האלה ומהמסכות החיצוניות האלה, ולהסכים להיות מישהו קצת אחר, ולא להיות כל כך צפוף בתפיסה שלו את עצמו. כי אם הוא כל כך תפוש בזה, ככה אני, ככה חינכו אותי, מאז שאני קטן אני כזה, אני רגיל ככה, אז כל זה צריך להיות, זה קצת מסוכן לעשות כזה דבר, מכיוון שאם אדם נשאר רק במקום שלו, איך הוא ישתנה? השתייה היא כמו דמיון. להיכנס קצת למקום של דמיון, ולא רק למקום שהוא מקובע. השתייה נועדה רק כמו לקחת את הפלסטלינה ולרכך אותה, כדי שאפשר לייצר צורה חדשה.
בשביל זה נועדה השתייה. אבל אם השתייה נועדה כדי לייצר צורות של שטות, אז ודאי שהשתייה היא במצב הזה לא טובה. כתוב בזוהר הקדוש שיין המשקר הוא בחינת טומאה ונזק. צריך להיות יין המשמח. בחינת נכנס יין, יוצא סוד. מה צריכות הנשים לעשות? נשים לא שונות מגברים, גם נשים וגם גברים, זה אותו עניין. פשוט צריך, צריכות נשים, להיזהר. כי לפעמים כתוב על נשים שדעתן קלה, שבשתייה עושות יותר שטויות מגברים, אבל היינו גם גברים שעושים הרבה שטויות, לכן שניהם צריכים להיזהר, לא להשתכר. אבל להתבשם קצת מותר. שואלת מיכל, הצמצום מאפשר להיות במקום של לבחור אם לדחות את הרצון לקבל. כיצד הצום מאפשר בחירה? הצום זה רק סימן. סימן שאני לא מקבל את האוכל, לא מקבל את התענוג. יכולת שלי לדחות את התענוג אומרת, אני לא חייב לקבל את התענוג. אני לא מסכים לחיות באוטומט. היכולת שלי לא לחיות באוטומט מאפשרת לי לארגן מחדש את חיי על פי האמת. אבל אם בן אדם לא יודע לא להסכים, הוא איכשהו, איך שעשו אותו. מרכזה אני, מה לעשות? מה שאני קטן אני כזה, גם אמא שלי הייתה כזאת, גם אבא שלי היה כזה, גם סבתא שלי הייתה כזאת, אז גם אני כזה. מה? ואם נולדת צפרדע, תשאר צפרדע. אם נולדת עם חילוני, תשאר חילוני. אם נולדת דתי, שרק עשה כמצוות אנשים מלומדה, ככה תגדל, לא הגיוני, לא נכון, לא חכם. באנו פה לעשות תיקון. שואלת הלל, איך אפשר להביס את האמן הפנימי שמחזיק כבר שנים ארוכות? אז קודם כל צריך להסכים שהמלך, אחרי שאנחנו רואים שמה שמפריע לנו בעיקר זה בקטן ותרש, שרואה מרדכי שהם באו להרעיל את המלך, שהם מבחינת גאווה ואנוכיות, ומספר להם על חור של עולם, אז אסתר אומרת בשם מרדכי, ואז לאחר המציאות הזאת אומר הרבש, פלא פלאים, אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. איך יכול להיות שמגדל את המן? אומר כמו שהיה עם משה רבנו, שאחרי שבאתי לפרעה, הרע לעם הזה ולא הצלת אותו. אחרי שמרדכי עושה כזה דבר, אתה מרע למרדכי, אתה מרע לעם, אתה מגדל את המן, אומר כמו שאמרתי לך שם, למען שיטי אותותיי אלה בקרבו, ואחרי שיקבלו מכה חזקה, אז יסכימו להוציא את בני ישראל ממצרים. אחשוורוש, השכל, המחשבה, אני גדול, אני מבין, זה אחשוורוש. הוא רוצה לפעול עם התפיסה שלו, אבל הוא בסוף צריך להיכנע, אין לו ברירה, אחשוורוש לא שהייתה לו ברירה. אין ברירה לשכל אלא להיכנע בסוף לאמונה. ולכן הדרך להתגבר על מה שמחזיקים שנים ארוכות זה על ידי זה שמחליטים אנחנו הולכים בדרך של מרדכי, אנחנו לא קוראים ולא משתחווים לאמן, ואז הולכים בנקודה הפנימית של אסתר שלא מגדת את המוות מולדתה. אנחנו פועלים באסתר עד שמגיעים לנקודה שאפשר להביא את זה למקום של שליטה. למה אמן זה אותו השם כמו אמן שירד במדבר? שואל יהודה. אמן מן התורה מניין? אמן הזה שירד מלמעלה, היה בו שתי עניינים. אם היו משאירים אותו למחורת, הוא היה מטליע. האמן זה בחינת האמונה של איך משתמשים עם אמן. אם משאירים אותו בבחינת רצון לקבל ולא בונים ממנו את ההימנעות ממנו, אז זה נקרא שהוא מטליע, כי כשמשתמשים עם הרצון שנתן לנו מלמעלה, אבל לא משתמשים איתו כל יום מחדש כי הוא בא מלמעלה, זה נקרא לחם מן השמיים, וחושבים שהלחם הזה צריך להיות רק מעצמנו, זה שלנו הרצון, אז טועים, כי לחם זה נקרא ג' הוויות, ג' פעמים י' כבב, כי זה גימטריה לחם, וזה בא מלמעלה. יש לזה עוד הרבה מה לדבר על המן הזה, זה נושא אחר. שואלים, ערן שואל, מה הכבוד שצריך להגיד? ברוך המן, ארור מרדכי.
לא צריך להגיד ברוך המן וארור מרדכי חס ושלום. ארור המן, ברוך מרדכי, לא צריך להגיד ברוך המן, ארור מרדכי. מה? זה ברוך המן, לא... ארור המן, ברוך מרדכי. אפשר להגיד ברוך המן. אם הוא יתקן, אפשר כבר לקבל, להשתמש ברצון, לקבל באמנת להשפיע. אבל חס ושלום לא להגיד ארור מרדכי. רוצים להתחכם אנשים, אז עושים הפוך. חושבים שכל הפוך הוא טוב, לא כל הפוך הוא טוב. כן. מה ההתייחסות הנכונה שצריך לבוא למשתה בפורים, כשכבר יש תענוגות גדולים של שתייה ואכילה? הדרך היא לבוא להתחבר עם חברים למעלה מהדעת, ואחרי שעשינו את ג' המצוות, שהם כנגד פסח, שבועות וסוכות, שמשלוח מנות יש לרעהו כנגד סוכות, מתנות לאביונים כנגד פסח, קריאת המגילה כנגד שבועות, ובאנו עם ג' הרגלים האלה, ואז באנו לתיקון השלם של הסעודה, שחשוב שהסעודה תהיה אחרי ג' הבחינות הללו, וצריך לבוא כדי להיות בשמחה גדולה מטעם התיקונים האלה, שבאנו לעשות באהבת חברים, לקבל באמת את דרך האמונה, שכל ההשתוקקות באה בשביל להשתמש בה למען שמו יתברך. ואז זה השיא של היכולת להשתמש בהשתוקקות הזאת למען שמו. אז בואו נעשה סיכום קצר, מה למדנו היום? היום למדנו שפורים, הוא כולל בתוכו את הכוח של האדם לעשות תיקון של הרצון שנקרא המן או ושתי, דרך זה שגידלנו לפני כן את נקודת האמונה מבחינת הדסה, והגדלנו את ההשתוקקות שלה והבאנו אותה בית המלך בבחינת אסתר, שזה נקרא זיווג דנשיקין, והדרך לעבוד כדי לגדל אותה זה דווקא שמרדכי מתנגד להמן ולא קורע ולא משתחווה להשתוקקות הגדולה, ואחרי עבודה גדולה, למרות שמגדילים את המן, הוא לא קורע ולא משתחווה, אז הוא זוכה לקבל את בית המן, ותולים את המן על העץ הגבוה שהביא ורצה לתלות את מרדכי. אז על אותו דבר שהמן רצה לתלות את מרדכי, הוא נתלה, ומקבלים את בית המן, דהיינו מקבלים את הרצון הגדול ואת ההשתוקקות הגדולה בבחינת שושנה, של שלושה שלבים למלכות, בקטנות, הדסה, השלמת כלים שזה הגדלת ההשתוקקות נקרא אסתר, ושושנה זה אותה אסתר, אותה גימטריה כמו שושנה, אבל שכבר אפשר לקבל את האור, בבחינת שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בראותם תחלת מרדכי. בעזרת השם שיהיה פורים, השמח לכולם, כולם.